אלוהים התהלך נוח. אומרים בדרך הדצה, היה פעם איזה אחד, איזה פטי, נכנס לבית הכנסת, שואל, תגידי, למה כתוב ילד הולדות נוח נוח? למה כתוב פעמיים נוח? מה, לא מספיק פעם אחת, ילד הולדות נוח? אז הוא ניגש לזה, ניגש לזה, כל אחד אומר לו, רשי אומר, תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, אלה תולדות נוח, תדע לך, קודם כל יש תולדות שהן, זה דבר נסתר, תולדות זה המעשים טובים, זה העיקר, ויש גם, הבנים של האדם הם תולדותיו, אז כל מיני פירושים מפירושים שונים, ולא נחה דעתו. נכנס הרב, אז הוא ניגש לרב, כמוצא שלל רב, אומר לרב, הרב, אני שאלתי כבר את כל אלה שיושבים פה בבית מדרש, אף אחד לא יודע לענות לי, למה כתוב פעמיים נוח? הרב ראה אם יש לו עסק. אז אמר לו, תראה, בהמשך של הפרשה כתוב, צוהר תעשה לטבע. יש שני פירושים מה זה צוהר תעשה לטבע. יש פירוש אחד, צוהר זה חלום. אז נוח היה צריך לעשות חלום. פירוש שני, צוהר, יש פירוש אחד, צוהר זה אבן טובה, פירוש שני זה חלום. אז אומר לו, לפי הפירוש שאנחנו אומרים שצוהר זה חלום, אז כשנוח היה מסתכל על החלום, אז הדמות שלו הייתה משתקפת כמו ראי. אז הוא היה רואה את עצמו פעמיים. אז היה לתולדות נוח נוח. אז הוא רואה את עצמו פעמיים. אז הוא שמח. הרב, זה התשובה, זה התירוץ. כולם בלבלו את המוח, רק אתה צודק. נכון. היה לתולדות נוח נוח. אבל ראיתי פירוש נפלא היום, שאומר אותו רבי ברוך ממז'יבוז', כלומר אני היה הנכד של הבעל שם טוב. הגמרא אומרת, שתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל. האם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו שלא נברא? נוח לו, מה נוח לאדם? מה טוב לאדם? נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו שלא נברא? הגמרא אומרת, בסוף נוח לו שלא נברא משנברא, אבל עכשיו שנברא יפשפש במעשה. אז הוא אומר ככה, באמת אין מחלוקת, אני יכול לסדר לך את זה, גם זה וגם זה. מי שחושב שנוח לו שלא נברא, מי שפה בעולם חי בהרגשה כזאת, בידיעה כזאת, שנוח לו שלא נברא מאשר שנברא, אז בן אדם כזה באמת נוח לו שנברא. כי אם הוא כל הזמן חי בהרגשה כזאת שנוח לו שלא נברא, אז הוא כל הזמן דואג להרבות את המצוות שלו, דואג להרבות את המעשים טובים שלו. כי אומר, שמה, אני מצידי היה טוב שלא באתי בכלל לעולם. אז אם כבר באתי, אז אני צריך להרבות עוד. אני צריך לחטוף עוד מצווה ועוד מצווה ולעשות עוד. אז בן אדם כזה, אז שווה שהוא בא לעולם. אז נוח לו שנברא. אבל אם בן אדם חושב נוח לו שנברא, איזה מצוין שבאתי, איזה יופי, זה טוב, אז אם אתה חושב שנוח לו שנברא, כי הוא חושב שהתכלית זה פה לעולם הזה, אז באמת נוח לו שלא נברא. כי באמת התכלית היא לא בעולם הזה, התכלית היא לעולם הבא. אז הוא אומר, נוח מוליד עוד נוח. כאילו תלוי מה ההסתכלות של הבן אדם. אלה תולדות נוח, נוח. אתה יודע מה ייוולד מהנוח הזה? מהנוח נולד עוד נוח. והכל תלוי באדם עצמו. אם הוא נוח לו שלא נברא ככה הוא חושב, אז באמת נוח לו שנברא. אם הוא חושב שנוח לו שלא נברא, שנברא, אז באמת נוח לו שלא נברא. הכל תלוי באדם עצמו. אני קראתי סיפור מאוד מעניין. תשמעו, כל אחד יסתכל בהסתכלות שלו, מהזווית שלו. אבל בואו תראו. היה יהודי, נכנס למוסדות התלמידים בבני ברק. יש קריית נדבורנה, ליד וישניץ, זה שם הקריית, שם הבניינים גדולים, היכלי רוזנטל, ככה זה נקרא. אני זוכר שבנו את זה בילדותי, זה מקום גדול, בית מדרש גדול. ביום מן הימים, נכנס איזה עורך דין לבית המדרש, לבניין שם, ושאל, מי פה המנכ״ל? מי, אני צריך לדבר פה, שיחה מאוד חשובה. אז נפגש איתו המנהל של המוסדות. אז הוא נכנס איתו למשרד, ואומר לו, תשמע, יש לי כאן צוואה, חתומה, עורך דין, נוטריון, כאילו הכל חתום. יש יהודי מתל אביב שציווה שאחרי הפטירה שלו, אז הוא יוריש את כל הנכסים שלו. יש לו בניין שלוש קומות בתל אביב, יש לו עוד נכסים, יש לו עוד בעובר ושב. זה כמות גדולה של עושר, והוא ציווה שהכל יעבור אחרי הפטירה שלו למוסדות נדבורנה, בבני ברק. אומר לו אבל, שהוא מייצג, הבן אדם הזה שנפטר, הוא נפטר,
ולבן לבן אדם הזה, אז יש ילדים. והילדים לא חושבים לעבור על זה בשתיקה, הם חושבים ללכת ולהילחם עד חורמה. הם לא מכירים, היהודים בכלל לא היה שומר תורה ומצוות, והם לא חושבים לשתוק על זה. אנחנו נלך ונלחם עד הטיפה האחרונה. וכל מה שנצליח אנחנו נגרוף. אומר לו, נו. אז הוא כבר מתחיל לשוב, נו איזה מצוין, הישיבה שקועה בחובות, זה עכשיו, נכנס עכשיו בעניין כזה, מתחיל לחשבן כבר את הסחירות, כמה אני יכול להרוויח מזה, מעניין כמה מיליונים יש לו בחשבונות. אז הוא אומר לו שהוא אמור לייצג את הבנים. עכשיו הוא מגיש לו את החומר, תשמע, אני מחובתי להודיע, כי זה צוואה של הנפטר. אבל תדע לך, זה ככה וככה פני הדברים. הוא קיבל את החומר, ונכנס לרבי, האדמור מנדבורנה, האדמור הקודם, אבא של האדמור הנוכחי. אז הוא חשב, האדמור הרבה פעמים צריך לנסוע לחוץ לארץ, לגייס כספים, לדבר עם נדיבים, לעשות פגישה עם זה, פגישה עם זה. בטח האדמור ישמח, יגיד איזה מצוין, הנה תראה, טוב, אז צריך לשלם קצת כמה לירות לעורך דין, שווה את הכסף, שווה את המאמץ. אומר שהרבי שמע את כל הסיפור הזה, והוא רואה שהוא לא כזה סץ ושמח כל הימים. כשהוא סיים להגיד לו את הכל, אז הוא אמר לו, אם יש מלחמות על זה, אני לא רוצה. לא רוצה. אז הוא אמר לו, מה, רבי? אבל יש הרי הכל, יש פה צוואה, הכל חתום, הוא עשה את זה בצלולה, וזה מה שהוא רוצה. אז הוא ככה חכך בדעתו, בסוף, הוא אמר לו, טוב, אתם יודעים מה, תלכו לשאול את רב ניסים קרליץ. רב ניסים קרליץ, אב בדין בבני ברק, תלמיד חכם, עצום ורב, מגדולי הדור. שאלו אותו. אז הם הלכו לרב ניסים קרליץ ושאלו אותו. ורב ניסים קרליץ אמר שמותר להשתמש בכסף הזה. זה כסף נקי, מה? יש מישהו שציווה להוריש את הכל לנו לעזר, אז מותר. אז הם חזרו ואמרו, רבי, רב ניסים קרליץ פסק שמותר, והם חשבו שבטח הרבי ישמח. אז הם רואים שהוא ככה עדיין. אז הוא אומר להם, אבל הוא לא אמר עוד משהו, כאילו מה, זהו, אמר מותר וזהו. אז הם אומרים לו, כן, אבל... הוא אמר שהוא מבין מה השיקול של הרבי מנדבורנה, למה הוא לא להשתמש בכסף. הוא מבין את העירת שמיים של האדמור, לא תיתן לו להשתמש עם זה כל כך בקלות. הוא לא רוצה, הבנים רוצים. הוא אומר, לזה חיכיתי, למשפט הזה שאתם אומרים. אמר, תחזירו לו, ואני לא רוצה להשתמש בכסף הזה, וזהו. זאת אומרת שהם ניגשו לעורך דין, העורך דין היה עמום, הוא חשב שיש להם פה איזה תרגיל משפטי שהם הולכים לעשות לו, שהם אומרים שאנחנו לא רוצים ולך תדע איך הם הולכים להפיל אותך. עד שהוא לא ראה את המסמך חתום, אנחנו לא מתכוננים בכלל לתבוע, שום תביעה תיקח, יהיו לך לבדיך ואין לזרים איתך. קח ולך, לא רוצים. טוב, זה המעשה כמות שהוא, מעשה שהיה כך היה, לפני כמה שנים. אבל אני התבוננתי במעשה, מצד אחד, ריחמתי על אותו בן אדם, אמרתי, תראה, הבן אדם, הוא רצה לתרום. סכום כזה, כזה גדול, בטח היה לו זכות גדולה בשמיים, אם הוא היה תורם סכום כזה לצורך ישיבה, אז הרבה שעות של לימוד תורה נזקף היה לזכותו, והכל. מסכן הבן אדם. זה ודאי. אז אולי מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. זה נחשב לו. אולי מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. גם זה לא יותר שנאת חינם. אבל... הנה, טוב, ודאי, אבל יותר מזה, יותר מזה, הבן אדם היה צריך לזכות לעשות את זה בחייו. הוא לא זכה לעשות בחייו. הוא לא עשה בחייו. בטח הילדים ויתרו. הילדים לא ויתרו. הילדים לקחו את הכל לעצמם. הצבא שהוא עשה בחייו. אבל הוא לא נתן. כמו בחייו. הוא היה צריך לתת. הוא לא נתן. הוא לא נתן, אם הוא לא נתן, לא נתן. אני אמרתי לכם, זה סיפור עצוב. אבל מעשה שהיה, שמישהו נפטר לו אבא שלו. אז הוא ניגש לאיזו ישיבה, ואז הוא אמר, הוא נכנס לרב, אומר לרב, הרב, אני רוצה שאתה תעשה יום לימוד, או כמה ימי לימוד, לטובת אבא שלו. אמרנו, בסדר, תביא לי את השם, אנחנו נעשה. אז הוא אומר לו, הרב, כמה אני צריך לשלם? אז הוא אומר לו, אני לא אומר לך סכום. תן כמה שאתה חושב. כל מה שאתה נותן זה לטובת הנשמה של אבא שלך בשמיים. אז הוא אמר שהוא הוציא את ה... הוא הוציא מה, שהוא שם במעטפה ונתן לרב. אז הוא פתח את המעטפה, הוא רואה שם 50 שקל, הוא שם לשם. הוא אומר, תראה, זה מה שאבא שלך שווה בעיניך? כאילו, זה מה שאתה חושב?
זה לא העניין של הלימוד, את הלימוד אני אעשה. אבל מה, באמת זה מה שאבא שלך שווה 50 שקל? ולא היית תורח לעשות לו יותר מ-50 שקל? העניין הוא שבהלך לפניך צדקך וכבוד השם יאספך. בן אדם צריך לדאוג, הוא לא יסמוך על הילדים שלו. הילדים יעשו, בסדר, השם יעזור והילדים גם יהיו טובים וגם הם יהיו צדיקים, אבל אתה תעשה. ואני כשקראתי את הסיפור הזה אמרתי, רחמנות על הבן אדם הזה, אני לא יודע מה בשמיים, אני לא שופט בבית דין של מעלה, אני לא יודע מה נפסק לו שמה, כמה ואיך. אבל זה ברור שיש הבדל גדול בין אם הוא היה נותן בחייו לבין מה שהוא לא נתן בחייו. אדם צריך לדעת ולזכור, אלה תולדות נוח, מי שזוכר שנוח לו, שלא נברא, אז למה באתי? באתי, תחטוף עוד מצווה ותחטוף עוד מעשה טוב, ותעשה כל מה שאתה יכול, אם אתה חושב ככה, אז באמת נוח לו שנברא. טוב, זה נקודה. בהמשך, כתוב, וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחת, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. השחית כל בשר את דרכו על הארץ, רש"י מביא, זה עריות. אחר כך, ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. אומר רש"י, זה גמרא בסנהדרין, לא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל. זאת אומרת, היה להם עריות. זה ברור. אבל החיתום לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. למה לא נחתם גזר דינם רק על הגזל? מה המיוחד בגזל שנחתם גזר דינם רק עליו? זה שלושה פירושים מתוקים. הפירוש הראשון, רבי נתן משיץ אומר, בסוף הפרשה הקודמת כתוב, וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו. ככה הקדוש ברוך הוא אמר. כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את אדם הרי, כשהוא רצה לברוא את האדם, ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, כתוב נעשה בלשון רבים. אז הוא שאל כביכול התייעץ עם המלאכים, לברוא את האדם או לא לברוא? עלה לא אומרים יברא, עלה לא אומרים לא יברא. יש כיתות אומרים, כן לברוא, כיתות אומר. חסד אומר יברא, אמת אומרת לא יברא, כמו שהמדרש מביא, יש ויש. אחרי זה הגיע הזמן שהיה את הדור האנוש, שהם עבדו עבודה זרה. אז באו המלאכים לקדוש ברוך הוא, אמרו לו, ריבונו של העולם, נו, אתה רואה? הגיע הזמן שוינחם השם כי עשה את האדם ויתעצב אל ליבו. אמרנו לך, אל תברא, כביכול, אם מותר לומר ככה, למה בראת את האדם? אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, ואם אתם הייתם למטה, מה אתם חושבים שהייתם יותר טובים? גם אתם הייתם נכשלים. אז אמרו לו, לא היינו נכשלים. אמר להם, לא, תלכו, נראה, נבדוק אתכם. אז ידוע שירדו שני מלאכים, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ואלה המלאכים שירדו למטה, והם ירדו להוכיח שהם לא ייכשלו, והם נכשלו. אז זאת אומרת, הם נכשלו בעריות, הם לא נכשלו בגזל. אז זאת אומרת שעל העריות אין טענה כל כך כלפי בני האדם, מה אתה רוצה? היצרה משגע אותם. בדור המבול היה גם גזל וגם עריות. על עריות יש להם תירוץ טוב, ריבונו של העולם, מה אתה רוצה? אתה בראת אותנו. ואפילו מלאכים שירדו למטה, גם הם נכשלו. אז מה אתה רוצה? אז הוא אומר להם, כן, נכון, אבל בגזל המלאכים שלי לא נכשלו. אז לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. מה, גם היו פה. אז לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. אם הם פה, אז הם נחשבים כחלק, הכל, בכל הניסיונות. הגזל מפחד לא מהקדוש ברוך הוא ולא מבן אדם. הגנב מפחד רק מהבן אדם ולא מהקדוש. כי הוא בא בגלות. נכון. פירוש שני, המדרש אומר, אין בעל הנפשות, אין בעל הרחמים פוגע בנפשות אכילה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לעורר בן אדם, אז הוא רחמן. אז לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא שהוא רחמן, אז הוא ילך ויפגע בבן אדם ישר ב... מה, יהרוג לו מישהו? השם ישמור, יהרוג אותו, ייקח לו את הנשמה שלו? לא. אז הקדוש ברוך הוא קודם מדגדג לו בממון שלו, בדברים שהם... זה לא בנפשות. בנפשות, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. טוב? כל זה דווקא בדבר, אם בן אדם חטא, אתה רוצה לעורר אותו, אז בוא תעשה לו פאנצ'ר, הוא צריך לשלם 50 שקל, 100 שקל, 200, 300, כל אחד לפי דרגתו, וזה מדקדק לו. זה דווקא אם זה הכסף, הוא כסף שייך לו. אז בכסף ששייך לו, שהוא עבד עליו, ובכל זאת אתה פאנצ'ר לו, אתה לוקח אותו, אז זה מביא אותו לידי חשבון נפש. אבל אם הבן אדם, הכסף הוא בכלל לא שייך לו,
אתה לוקח לו מפה 500, הוא גונב למחרת 1,000. אז זה לא מזיז לו מה שאתה לוקח לו. אז הקדוש ברוך הוא אמר, קץ כל בשר מלפני, חלס, אני צריך להעניש אותם. אתה צריך להעניש אותם, אז למה תהרוג אותם? קח להם את הממון. אומר, אבל הממון לא שייך להם. אז הוא אומר, לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. הגזל זה מה שגרם שיחתם הגזר דין שלהם. כפל שלישי, לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. בגלל, אני כתוב בפרשת כי תישא. אחרי שעם ישראל חטאו בעגל, אז משה אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, לי ציווית ולא להם. אתה אמרת, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא אמרת לא יהיה לכם, לא אמרת בלשון רבים, אמרת בלשון יחיד. אז אתה דיברת איתי, אני עשיתי עגל, אני הייתי למעלה, איתך בשמיים. אז אין שום בעיה, תעזוב אותם, לא דיברת איתם. ככה משה לימד סנגוריה על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם הראשון שבע מצוות. השבע מצוות האלה אומנם נקראים בני נוח, ולא בני אדם, בגלל שהקדוש ברוך הוא הרי מחה, היה את המבול, אז כולם נמחו. אז כולם מתייחסים לנוח, לכן זה נקרא השבע מצוות בני נוח. אבל את המצוות האלו כבר האדם הראשון הצטווה. זה... גם כאן, לכאורה, הם קיבלו את השבע המצוות האלו. חלק מהשבע המצוות זה שלא לגלות עריות. אז הם היו יכולים להגיד, מה הקשר אלינו? הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אל תעשה א' ב' ג' ד' ה' ו' ז'. טוב, אל תעשה, שבעה דברים אל תעשה. אבל מה זה קשור לנו? זה לא נוגע לנו. ציווית על האדם הראשון. אומר להם הקדוש ברוך הוא, כשאני אמרתי לאדם הראשון לא לגזול, על מי דיברתי? עליו או על כל הדורות הבאים? עליו? הוא הרי נמצא פה לבד, הוא הבן אדם היחיד בעולם. ממי שייך לגזול בכלל? על כורחך, מהגזל תלמד שהלא תגזול זה לא שייך לו, זה לכל הבנים ולכל התולדות שלו אחר כך. ואם אתם גזלתם, זאת אומרת, אז מזה אני מגלגל עליכם עכשיו את כל הקופה, גם העריות וכל המצוות הכלולות בה. לכן הולך תם גזר דינם אלא על הגזל. אבל רואים, וזה מה שהמסילת ישרים הביא ועוד מפרשים, כמה השפעה יש לבן אדם, כמה על... מכל מעשה שבן אדם עושה יש השפעה. השפעה ישירה, תרצה או לא תרצה, אבל יש השפעה. הנה הם עשו מעשים לא טובים, וזה השפיע, השפיע על החיות ועל העופות, השפיע אפילו על, על הזרעים שהיו צומחים באדמה. אתה זורע חיטה ויוצא לך זונין. זה סוג דומה לחיטה, כמו שהמשנה אומרת בתחילת מסכת כלאיים, חיטה וזונין, אם הם כלאיים או לא. זה סוג דומה. אבל אתה זורע איזה צמח אחד, צומח לך משהו אחר. איך זה? מעשה שבן אדם עושה משפיע. כל מעשה, בין לטוב, בין למוטב. אם למעשים רעים יש השפעה, אז על אחת כמה וכמה למעשים טובים, שבן אדם עושה מעשה טוב, כל שכן וכל שכן שיש לו השפעה. בסוף הפרשה, כתוב, אחרי שנוח יצא מהתיבה, אז יש את המעשה הידוע שנוח השתכר, וראה אותו חם, והיה חם אבי כנען, ונוח קילל. את מי נוח קילל? נוח קילל את כנען. ארור כנען. עבד עבדים יהיה לאחד. למה הוא קילל את כנען? למה הוא לא קילל את חם? חם היה מבורך. יפה מאוד. חם קיבל ברכה מהשם. כתוב שכשהם יצאו מהתיבה, זה כתוב שהוא בירך את נוח ואת בניו. מי שקיבל ברכה מהשם, לא שייך שיהיה מקולל. לא הוא קיבל ברכה, הוא חסין. חסין אש. ולכן הוא קילל את כנען. כי חם גרם לנוח שלא יהיה לו בן רביעי, וכנען היה בן הרביעי של חם, ובני חם, כוש ומצרים ופוט וכנען. אז כנען היה בן הרביעי של חם, אז כנען קיבל את הכללה של אבא שלו, של חם, כי הוא הבן הרביעי של האבא שלו. ואבא שלו גרם שנוח לא יהיה לו עוד בן. מעניין לעניין באותו עניין, כתוב שמזונותיו של אדם קצובים לו, מראש השנה עד מי תשרי עד תשרי, חוץ... מההוצאות של תלמוד תורה, של שבת וימים טובים. חוץ מתשרי. למה הוצאות של שבת זה לא נכלל בסל הבריאות? למה הוצאות של שבת זה לא קצוב? זה בהוצאות של שבת, הגמרא אומרת, אם מוסיף, מוסיפים לו. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא קילל את האדם ואמר לו, בזעת אפיך תאכל לחם, עבור האדמה ועבורך, את מי אתה יכול לקלל? דבר שהוא אין לו איזה חסינות, הוא לא קיבל איזה ברכה מיוחדת. אבל את יום השבת, ויברך אלוהים את יום השביעי. הקדוש ברוך הוא בירך את יום השבת. יום השבת אתה לא יכול לקלל אותו, עליו לא שולט הכללה. אז כל מה שאתה מוציא לכבוד שבת, הברכה שורה עליו.
לא שייך בכלל שיהיה לו כללה. אני אמרתי כמה פעמים, אולי סיפרתי כבר את הסיפור הזה, אבל הדבר ש... אחד הדברים שראינו ורואים זה מי ששומע את הסיפורים, מרן הרב עובדיה, מה שיכל לעשות עשה, ולא חיכה, לא אמר מחר, מחרותיים, טוב אני אדבר, אני אעשה, יכל עשה. עכשיו, סיפרתי לכם, סיפר לי מור אבי שלפני יותר מ-40 שנה היה צריך, הוא היה אברך בכולל אצל הרב בקשי בבת ים, הוא היה צריך איזה אישור מיוחד לצבא. אז הרב בקשי אמר לו, תיגש לרב עובדיה, הרב עובדיה אז התמנה לראשון לציון, תיגש לרב עובדיה, יכתוב מכתב לרב הראשי לצה"ל, אז היה הרב בן נבון, הרב הראשי לצה"ל, והוא יתייחס למכתב הזה, הוא יפתור אותך. אז הוא אמר לי, הלכתי לרב עובדיה, הרב עובדיה עוד היה גר בתל אביב, מיד כשהתמנה לראשון לציון, לא עבר לירושלים. הלך אליו, ושם הוא פגש גם את הרב בקשי. הרב בקשי היה ראש הכולל והיה גם רב עיר של בת ים. אז הוא אומר, הרבנית אמרה לו, טוב, תיכנס. נכנס, ראה הרב עובדיה יושב בחדר שלו, מלא ספרים, וטוב, תגיד לו מה אתה רוצה. אז הוא אומר, ניגשתי לרב. אמרתי לו, הרב, ככה וככה, יש לי בעיה כזאת וכזאת, אני צריך מכתב, הרב יכתוב לי לרב הראשי לצה"ל. אז הרב עובדיה שמע, אמר לו, טוב, היית צריך להגיד לי, הייתי מכין לך את המכתב. אז הוא אומר לו, טוב, תיגש, אני אכתוב לך, תבוא עוד כמה ימים. אז הוא אומר, באתי לגשת, אז הרב עובדיה אמר לו, טוב, בוא, כבר באת, אני אכתוב לך עכשיו, למה להחכות עוד זה? שב, שב לי איתי, שב. הוא אומר, ישב, הרב עובדיה כתב לו, חיים טובים מול שלום. אז זה עזר, לא יודע מה אני צריך, אבל... הוא אומר, תראה, יש... באתי בהתחלה, אמר לי, טוב, תלך, אני אכתוב לך, תבוא עוד כמה ימים, יהיה מוכן. אני אומר, לא, למה לכתוב? למה לחכות עוד כמה ימים? עכשיו אתה יכול לעשות? תעשה עכשיו, עכשיו, מחר זה מאוחר. סגולה לשכוח זה להגיד מחר. אל תגיד מחר. עכשיו אני יכול, תעשה עכשיו. זה הייתה... כל החיים שלו היו בצורה כזאת. כל מה שאני יכול לעשות, לעשות. סיפר לנו ראש הישיבה, ש... הרב מרן, הרב עובדיה בצעירותו, הייתה תקופה שהוא לא הגיע לישיבה, היה לו פצע ברגל. אז אומר, יום אחד, אבא שלי, חכם אפרים הכהן, בא לבית, אמר, טוב, אני הולך לבקר את חכם עובדיה. הוא הגיע בבית ישראל, והם היו בעיר העתיקה. אז הוא אמר, אמרתי לאבא שלי, אבא, אני בא איתך. הוא עדיין היה בחור. אומר, באתי איתו. אומר, הגענו עד הבית שלו, היה גר ליד שושנים לדוד. בבוכרים שם בירושלים, אומר נכנס, פתחנו את הדלת, אפילו להיכנס לא יכלנו להיכנס. היה חדר קטן מאוד, אומר, ואתה יכול להכניס שם או ספרייה או ארון בגדים. והרבנית ויתרה לו שיכניס ארון של ספרים במקום ארון בגדים. את הבגדים לא יודע איפה הם היו שמים, בקרטונים או בארגזים מהעץ, מתחת המיטות, לא יודע איפה היו עושים, אבל אומר, היה שם רק את המיטה, וארון ספרים, וזהו, אין אפשרות להיכנס. אנחנו דיברנו איתו מהפתח. אומר, ואיזה עוני, מאיזה עוני הוא קיים את התורה. ולמד, ישב ולמד, לא עניין אותו זה שאין לו תנאים, ולא עניין אותו כלום. רק אהבת התורה, אם ייתן איש את כל עוד ביתו באהבה, שאהב מרן הרב עובדיה את התורה, בוז יבוזו לו. תראו כמה אהב את התורה. אומר שבתור בחורים, היינו לידו, זאת אומרת, אתה ראית כמה הוא שמח בתורה, אתה רואה כמה הוא... זה החיים שלו, אתה רואה... לא יכלת שלא להידבק מהאהבה שהוא אוהב את התורה. זה משהו מדבק, האהבה הזאת. וזה זכותו תגן עלינו. כמה שהוא טרח עבור כל כלל ישראל. כל החיים שלו היה רק למען הרבצת תורה, ללכת ולזכות עוד ועוד ועוד. וברוך השם, כל הפירות שאנחנו רואים היום בימינו,
זה פירות ופרי פירות שהוא זרע. מילדות אני זוכר שמור אבי היה אומר לנו, תמיד, סמל לדוגמה, תראו הרב עובדיה, כמה שהוא מחטט את הרגליים שלו והולך ממקום למקום. אני זוכר בילדותי שהיה בא לבני ברק, היינו הולכים לראות אותו. היה בא ממקום למקום, אני זוכר שפעם אחת הגיע לבני ברק, היה איזה יספד, אישה שנפטרה והוא בא להספיד. אנחנו היינו ילדים, אין מלווים, לא משבקים, לא כלום. הרב והנהג. הנהג צריך לצורך הנהיה, אז הרב עובדיה יורד לבד. ואני זוכר, הרב ירד, פתח את הדלת, וירד. איכשהו ירד, היום התמונה עומדת לי מול העיניים, איכשהו ירד, אנחנו היינו קבוצה של ילדים, ככה, ב-12-13, כל כך שמחנו, וזכנו לשיר חזק. היו שרים, הרב עובדיה מגיע לבני ברק, היו שרים, שאו שערים ראשיכם. התחלנו לשיר. הרב עובדיה עשה ככה, יד אחת הוא נשען על הרכב, ביד השנייה עושה לנו ככה. אמר, אנחנו באנו עכשיו להספד. נשמע אתכם שהם שרים, אז יצייר שם את האבלים. זה לא דרך ארץ לשיר עכשיו. שקט דממה נהיה, הרב עלה ככה במדרגות, לבד, עלינו. איך הוא ידע לרדת, ללכת לפי רוח של כל אחד ואחד. זה זכותו הגדולה תעמוד לנו לכל כלל ישראל. אחד מהדברים הכי חשובים שכלל ישראל צריך, לא פחות מאשר חמצן, זה שיהיה עדות בעם ישראל, כך זה כואב, שיש פירוד, יש כל כך הרבה, אמרתי, אני לא זוכר, אמרתי את זה בסוכות למישהו, יש כל כך הרבה חסד בדור שלנו, יש חסדים, עושה חסד לאלפים, יש גמחים, יש תורה, יש כל כך הרבה, תראו, שיעורי תורה מופצים לאלפים ולרבבות, מה שתרצה, תרצה לשמוע דף יומי בבבלי, תרצה בירושלמי, תרצה משנה, תרצה הלכה, תרצה מוסר, תרצה אגדה, תרצה חסידות, מה שתרצה יש. אבל הדבר, הבריח התיכון, זה שעם ישראל צריכים להיות כולם, נכון? אז זה יש לו את הרב של זה ויש את הרב של זה, אבל כולם שיאהבו אחד את השני, ואם הוא לא נוהג כמו המנהגים שלי, אז הוא לא אומר שאני צריך להסתכל עליו בעיניים אחרות, אז הוא נוהג אחרת, אז מה? אבל הוא יהודי, וגם הוא עובד את השם, וגם הוא מחפש תמיד לעשות את רצון השם, וגם הוא שומר שבת, וגם הוא צם בכיפור. זה הדבר שאנחנו צריכים אותו, לחזק ולהתחזק בדבר הזה. השם יעזרם על דבר כבוד שמו, ותחיל לגאולה, חברה ממירה בימינו עמדים. ויחד נניהו על הקשה, אומר, זה הדוד בכל זקות את ישראל, וכך כבר למדרה מצוות שנאמר, ובדיין קופץ למה עציקו, יקדים, תוכרה ויעדיר. אמן.